attention, ladies and gentlemen. This is an announcement for any passengers traveling on EK224 with service to Dubai. If you have any passengers yet to board, you're requested to proceed to gate B62 for immediate boarding. Again, this is a final call for any passengers on board EK224 with service to Dubai. Please proceed to gate B62 for immediate boarding. Thank you. שבזכותה הפיקסיס הוחתמה ב4ID בכלל, להקה שגם היא הגיעה מבוסטון ושבעצמה הביאה מבני שירים סופר לא קונבנציונליים עם מקצבים מתחלפים. אני כאן עומד יחד עם כולם כדי שנזכור כל כך הרבה ממה שטוב בנו בזכותך ושנמשיך להיות כאלה דגנים למרות שלעולם לא נבין את התועלת. אמן. משהו.
איזה התרחשות אתה רואה שם? הם עומדים עם הכנפיים, פורסים אותם כל כך יפה. אוי, איזה יפה, הקטע הזה. אוי, יופי, יופי, תמרי מתוק. זה איזשהו בז קטן, יש לו... בז? כן, יש לו מקור של... ציפורף, כן. מה אתה אומר? לא, זה... תראה לנו אחר כך. רגע, רגע, נורא קרוב, נורא יפה. הצגה שלמה. אני רואה שניים, איזה כיף לי. מה זאת אומרת? המשקף הזה, אני לא מצליחה להפס אותה לשתי עיניים טוב, אז אני רואה... מה, זה רק כפול. נראה שתי עיניים טוב. לא, האמת היא שאני קצת יותר טוב. יש אחת מטושטשת כאילו. איש, יש פה, תראו איך, אוקיי. מושג כינון. יש הרבה. לא ראיתי. קטנה היא מאוד בהירה, היא מאוד מוצלחת. גם זאת עובדת. הייתה יפה. אוי, היא הלכה. לא, לא, היא שם. יש עוף גדול. יש עוף שם? כן. כן, קושי. Oh,
זה לא דורס. ראית את המקום שלו? פותח אותו. כן, יש לי אותו על וידאו. לא, אבל חד... יוניקת העין Thank you.
זה נורא יפה. Thank you.